בכבוד הרב עזרא. אנחנו נקרא פרקי אבות, קטע בפרק ד'. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו הארץ, נצר מתי מעשה ידיי להתפאר. בן זומא אומר, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, שנאמר מכל מלמדיי השכלתי, כעדבותיך שיחה לי. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, שנאמר טוב ערך אפיים מגיבור, ומושל ורוחו מלא כדריר. איזה הוא עשיר השמח בחנקו, שנאמר יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. איזה הוא מכובד המכבד את הבריות, שנאמר כי מכבדי אכבד ובוזי יקלו. משנה הבאה, פרק משנה ב', בן עשאי אומר, אברץ למצווה כאן לקבה חמורה, ובורח מן העבירה, שמצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה, ששכר מצווה מצווה ושכר עבירה עבירה. משנה ג', הוא היה אומר, אל תיבז לכל אדם ואל תיבפליג לכל דבר, שאין לך אדם שאין לו שעה, ואין לך דבר שאין לו מקום. נסביר את המשניות שקראנו. בן זומא אומר, כדי שאדם יוכל לכבוש בעולם הזה את היצר הרע, צריך האדם לדעת כמה פרטים שהמשנה מונה. קודם כל, איזה הוא נקרא חכם? מי זה נקרא אדם חכם? זה, אומרת המשנה, זה הלומד מכל אדם. מה הכוונה לומד מכל אדם? אדם אסור לו לומר, אני יודע הכל, לא צריכים ללמד אותי, לא צריכים להסביר לי. אדם באים להסביר לו את המאמר, את המשנה, את הגמרא, איזה הלכה מסוימת, והוא יודע אותם. הוא טוען, אני כבר יודע, אני לא צריך שיסבירו לי, אני לא צריך עוד הסברים, אני כבר למדתי, אני כבר לא צריך לחזור על זה עוד הפעם. זה לא נקרא חכם. חכם שלומד כל דבר פעמיים, שומע מכל דבר, שומע גם ילד קטן. ואפילו שהוא שמע, הוא לא אומר, שמעתי. אומר, אני אשמע את זה עוד הפעם, אולי הוא יחדש לי איזה משהו שאני לא שמעתי. אולי באותו דבר ששמעתי כבר, יש עוד חידוש שלא שמעתי אותו. לכן, אומר התנא, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. לא משנה איזה אדם. לא כתוב אדם חכם, או אדם רב, או אדם... מכל אדם. יש לפעמים אדם חילוני, שהוא לא דתי. ויש אדם שהוא דתי והכל. אתה יכול ללמוד מאותו חילוני גם כן איזה הנהגה שלך לא הייתה. ואתה אפילו שאתה חושב את עצמך, אתה מושלם. אין אדם מושלם. אדם צריך תמיד ללמוד. לכן תלמיד חכם זה נקרא תלמיד חכם. שכל דבר שהוא לומד, הוא לומד מכל אדם ולא משנה מי. מבחור, מבחורה, מאדם, מזקן, מזקנה. אתה יכול ללמוד מכולם. רק תהיה אצלך מידת ענווה. אדם שיש לו מידת ענווה, הוא יכול ללמוד מכל אדם והוא יהיה יותר חכם מכולם. אדם שיש לו מידת גאווה, אף פעם הוא לא ילמד מאחרים. יגיד, אני כבר יודע, אני לא צריך. יאללה, מה אתה מוסיף לי? למה, מה אתה מחדש לי? כל דבר הוא חושב את עצמו כבר יודע, והי. ולכן, אומר התנא, מה אין רד וחד? יגיד, חד ערפה, בערבית תראו. אני כבר יודע אותה, אף אחד לי,
דלו, אנא, אני כבר למדתי, כבר... אסור להגיד. זה בן אדם שיהיה לו קצת ענבה. לכן אחר כך אומר התנא, מכל מלמדה הזכלתי, כי עדבותיך שיחה לי. איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו גיבור. זה לא אז אבו עמטה. וואי, דלק, משקלות, 100, 200, די, רומד, זה לא גיבור. זה היום פה, מחר בלחבור. אש גיבור. מזכה באדם, חולה, כאב ראש, דלק, הכמול, וואי, בית חולים, וואי, להדקה. איזה גיבור. מי יכול להגיד שהוא גיבור? היום פה הוא מרים משקולות, מחר כואב לו הראש, הוא כבר לא יכול לזוז. כואב לו הרגל, כואב לו האצבע, ניתוח קטן, הוא כבר לא יכול לזוז. אש גיבור. הוא אומר, מה זה נקרא גיבור אמיתי? זה שכובש את יצרו. שיודע לכבוש את היצר בדקות הגדולות, והדקות האלה, שבן אדם היצר הרע בא ומתגבר עליו, תכעס, תיתן לו את המכה, הוא עשה לך, תרביץ לו, מד עלינו, תעינו, דפדו, תעינו, אל תקול. ומדווים, עין, עין, תראה מה שאני אעשה לו. הוא אומר, זה לא נקרא גיבור, זה נקרא חלש, למה? גיבור זה שכובש את היצר הרע. מישהו פגע בך, ואתה יודע לכבוש את היצר הרע. היו כמה מעשים כאלה בגמרא. כשאדם פגע בהם, והם לא ענו. אומרת הגמרא שהלכו לבקש ממנו ברכות, כל הברכות שהוא מבקש, שהוא מבקש, מתקבלות. למה? בזכות שהוא ענב, בזכות שהוא נפגע, והוא לא פוגע בחזרה. זה נקרא גיבור. כתוב שהעולם עומד על מי? לא אבו אנטר, לא על אתר הזן. על מי העולם עומד? על זה שבולם את פיו בשעת מריבה. אקו מריבה, אקו... אכתולת! הוא אומר, לא, הוא שותק. ג'ובו! הוא שותק. אומר, אם אדם שותק בשעת מריבה, האדם הזה מעמיד את כל העולם, תולה ארץ, כל כדור, על ביב מה? על מה שאדם עולה בפי לפעד מריבה. נמשיך הלאה, שנאמר, טוב, ערך הפיים מגיבו. ערך הפיים זה הכוונה, אנטו, ערך הפיים, יש לו נחת רוח, לא כועס מהר, אשתו אמרה לו, אשתו עצבנה אותו, הכלה, לא נורא, רב כד חבק, רב אם תמראתי, מה קרה? צריך אדם להעביר, אז מה? פגע בך, כמו שהאצבע, כמו שהיד ימין פגע ביד שמאל, או יד שמאל פגע ביד ימין, מה, אתה תחזיר לה, לא. ככה אמרתק, אותו דבר האישה, שגי גובך, אז אמרה לך מילה, אתה אמרת לה מילה, לא צריכים להיפגע אחד מהשני. אני תמיד אומר לאשתי, אני אין לי אף פעם, כמה שבקרים אני לא יפגע, את הגוף שלי, נראה רמד, אנחנו ביחד, מה יש לי להיפגע ממך? לכן אין אם אדם ייקח ככה את החיים, תמיד יהיה שלום בית, יהיה שלום, יהיה אהבה, יהיה אהבה ביניהם. אחד ידאג לשני, לא ידאג לעצמו. תביא לי, אל תקחי לי, זה שלי, שלך, שלי, אז שלך ושלי, כל תבמה לי, רק הכל של הקדוש ברוך הוא, הכל של הקדוש ברוך הוא. לכן אומר, טוב ערך הפיים מגיבו, הוא מושל ברוחו מלוקד, מושל ברוח שלו. מתאפק, לא צועק, לא כועס, פרבורה, משיע. אומרים בערבית, משיע. מה זה משיע? תעביר אותם, דלה כאן, חלס. בשביל מה הביקוח הזה? את עשית, לא עשית, כן עשית, כאן קנית, חלס. לא קרה כלום, כל תמליחה, הכל בסדר. אם תתנהג בצורה כזאת, אתה לא מבין איזה חיים טובים יהיו לך. אין לך ריב, לא עם אשתך, לא עם השכנים, לא עם החברים. אתה מעביר, מעביר את הכל. לא כל דבר מתרגז. זה מה שאומר, טוב מושל ברוחו מלוקד עם. איזה הוא עשיר השמח בחלקו. עשיר, זה לא יודע, ענדו עזריאלי, ארמד על עזריאלי. חבטי, אלפלוס, אלפלוס, מה תחרותו בלקבור? כאילו, הכסף, לא ייקח אותו לקבר. אז יש לו כסף, אין לו כסף, מה זה משנה? אחד אומר לי, אני יש לי הכל, יש לי עשיר. קלטו לו, כמה מיטות אתה יושן? קל לי וחדי. מתחת, אותו לו גם אני יושנה על מתחת, אני לא עשיר, יש לי יושנה מתחת, אותו המיטה יושנים, אותו אוכל אוכלים. כאילו תרמד רח, חטנזל בלחבור, חטנזל במעיים, אותו דבר. אז זה אוכל סטייק, זה אוכל פרגית, זה אוכל קבב, זה אוכל לחם יבש עם חביתה. הכל אותו דבר. הבן אדם לא יחשוב שהעושר יביא לו את העושר. לא! העשיר האמיתי זה שהוא שמח, אם אין לו שמחה, מה זה שווה כל הכסף? ולא כמו חייבו על פלוס.
עודו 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 בקע יתעגלו כל שם כמו שרגיל לך עובדי להגיד אז הקבצן אבו כמונה מה קע יפתח תתן לצדקה 100 שקל לא צדקה אשחנתם הזולי אשתם כולם אשתם הדתיים האלה כולם כנבים הדתיים הוא כל היום מרנן למה כדי לא לתת 100 שקל אוי ואבוי אם הוא ייתן 100 שקל איפה הוא ייקח את הכסף לקבר על לא מה קיית אם דלה כהנה איך יחדוני בן אדם כבר אגעו אותו אם לקחו לו 100 שקל אם הוא נתן 100 שקל לצדקה אוי ואבוי לכן אומר איזה הוא עשיר שהוא שמח בחלקו שנאמר הגיע כפרה כי תאכל אשריך וטוב לך אשריך בעולם הזה גם יש לך עושר בעולם הזה אתה נותן, אתה לא מסתכל על כל שקל על כל גרוש מסתכל וואי, לקחו לי אז מה, כמה אנשים חייבים לי אילן, אני הלוויתי כסף לאנשים שהתחתנו והכל לא יחזרו לי כל 25,000 שקל עד היום לא יחזרו לי כבר עבר לפחות, אתה מכיר את הבן אדם לא משנה קרוב ל-15 שנה זאת אומרת, אז מה? אז הפסדתי משהו? הקדוש ברוך הוא מה שמגיע לי נותן לי, משלים לי. זה לא בגלל שעכשיו הוא חייב לי ולא יחזיר לי, אז מה? אז מסכן הבן אדם הזה אין לו. התחתן ובסוף התגרש ונהיה לו בלגן. אז מה? אז מסכן. אז מה? אז אני יחנוק אותו? אין לו. אז הקדוש ברוך הוא דואג לי במקום אחר. אז 25,000 שקל הלכו, מה אתה עלה 25,000? הקדוש ברוך הוא שולח כסף במקום אחר. אז מה הוא צריך להשתגע? על כל שקל, אתה חייב לי, והחזרת לי, כן עזרת לי, אתה חייב מה אתה? חייב מתי? חלס, רכי לתאמנו, הכל זה ממנו. אומר, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא, איזה הוא מכובד, אילן. מה זה נקרא מכובד? המכבד את הבריות, כשנאמר, כי מכבדה יכבד, ובוזה יקל. הפוך, אם אני מכבד את אשתי, אז אני מכובד. אם אני מכבד את הקטנים ואת כולם, את כל אחד, שלום, בשלומך, איך אתה מרגיש, תהיה בריא, אשר מברך אותך, אשר משמור אותך, ניתן לך בריאות, ניתן לך כוח. הוא אומר, תדע לך, דווקא הוא מכובד. כולם אוהבים אותו, כולם מכבדים אותו. אבל אחד שאומר, יאללה, מי זה? למה מה הוא? סמי מי הוא? למה מה הוא? ילד קטן בשבילי, לעומת יפעפוס. הוא אומר, בסוף כולם סוף סונים אותו. כזה גאווה, כן. אז הוא לא מכובד בכלל, בגלל שהוא לא מכבד. אבל זה שמכבד את הבריות, הוא מכובד, זה מה שאומר. בן עזאי אומר, ורץ למצווה קלה כבחמורה, הוא בורח מן העבירה. ששכר מצווה, מצווה. ושכר עבירה, עבירה. עמדק מצוות, עמדק עבירות. לשת אחד אחרת על עבירות, למה אתה לוקח את העבירות? אם אתה תיקח את המצווה, ואת המצווה הזאת תהיה בשבילך כמו... כמו אמא, כמו אבא, המצווה הזאת על הראש אחד עשינו אותה, עשינו את תפילין על הראש. למה על הראש? כדי להתחבר לבורא עולם. אתה עושה נטילת ידיים, אתה אוכל בקדושה. אתה מברך, ברוך אתה השם אשר קדשנו ומצוותיו וציוונו, על נטילת ידיים, שאתה מברך את הקדוש ברוך כל רגע. יש לך זכות 3 פעמים ביום להתפלל, להניח תפילין. אתה יודע איזה זכות זה? בן אדם מניח תפילין אילן, למה הוא זוכה? כתוב שהקדוש ברוך הוא והיה לאות על ידך ולתותפות בין עיניך כל יום הקדוש ברוך הוא השכינה שורה על אותו האדם שהתפילין על הראש שלו. עשו צילום בווידאו של הרב זמיר כהן, הוא מציא מצלמה, שבמצלמה הזאת רואים הילה. כשאדם מניח תפילין יש את ההילה בצבעים, כל מיני צבעים יפים. אתה מוריד את התפילין, אתה רואה את ההילה הרגילה של צבע צהוב, מה שיש לו רגיל, הילה רגילה. זאת אומרת, הקדושה נשרה, שורת על האדם כשהוא מניח תפילין, לא אותו דבר כמו בלי תפילין. יהודי בלי תפילין, עומד ראש, ראש בטרתא, בלי תפילין. הכתוב שקרקפת דלה מנח תפילין, חס ושלום, אין לו חלק לעולם הבא. קרקפת דלה מנח תפילין, קרקפת זה הראש, שאין לו על התפילין על הראש. ומה זה תפילין? תפילין זה לא הכוונה להריץ, לשים קובייה ככה ולהוריד אותה. להבין את המשמעות של תפילין. אדם מניח תפילין, הוא אומר, וידבר השם אל משה לאמור קדש לי כל בכור פטר, כל רחם לישראל ודם ובא לי הוא, ויאמר השם משה אל עם, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים. בתפילין כתוב יציאת מצרים. מי הוציא אותך ממצרים? הקדוש ברוך הוא גאל אותך, הביא אותך לכאן ירמד, עשה אותך בן אדם.
הביא אותך משעבוד פרעה, הביא אותך פה, עשה אותך בן אדם, ואמר, עכשיו אתה משעובד לקדוש לאלוקים, לא לפרעה. אתה יודע מה זה להיות בן של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? שאתה מדבר איתו כל בוקר ואתה מניח תפילין? שהוא ציווה על התפילין, הוא בורא עולם ציווה אותך על התפילין. אתה, זה לא ביבי נתניהו אמר להניח תפילין, ביבי נתניהו אמר לשים מסכה. אלא הקדוש ברוך הוא ציווה אותך על התפילין ואתה מקיים את המצווה של הקדוש ברוך הוא. אין לזה שכר ואין לזה סוף לשכר שאדם מקבל רק על מצוות תפילין. היהודי נקרא בזכות תפילין. בזכות תפילין. בלי תפילין, לא יודע אם הוא נקרא יהודי. קרקעת הדלה מנת תפילין, זה נקרא, לא יודע אם הוא נקרא יהודי. אז כמה בן אדם צריך להעריך את התפילין? כשאדם יהיה תפילין בבוקר, לא רק לשים אותם סתם, כמו שאמרתי, אלא אתה שם אותם על הראש, נכנס לך בתוך הראש, כל מה שכתוב בתפילין. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם, כבר תודה רבה. אתה קורא שמע ישראל, אתה מתרגש. אתה נהיה בן אדם אחר. אחרי הנחת התפילין אתה בן אדם אחר. אתה לא אותו בן אדם שהיית לפני כן. אתה בן אדם קדוש, אתה בן אדם מחובר ליהדות, מחובר לאבא, מחובר לבורא עולם. אתה יכול לדבר איתו מה שאתה רוצה, אתה יכול לבקש ממנו מה שאתה רוצה. אתה בן של מלך, בן של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב בתורה, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. למי קוראים בנים? לגוי? לטראמפ? לאבו מאם? אבו חומוס, אבו תחינה, אבו מאזן, אבו רמד, אבו גיינו, למי קוראים בנים? לך דוד, יצחק, ישראל, יעקב, חזקיהו, אילן, יונתן, כולם, כל יהודי ויהודי הוא נקרא בכלל ישראל. מנשה, מנשה מזרחי, שיהיה בריא, שהשם איתנו רפואה שלמה, רפואה תלמי, רפואה תגוף. הוא בא, הוא משתתק, מניח תפילין, עם כל הכאבים, עם כל מה שהוא עובר, שהשם יש לנו רפואה שלמה במהרה. כמה הוא משתדל, הוא בא לכולם, יושב, לומד איתנו גמרא, הוא לומד עם יצחק אלו, יושב, לומד איתו, ואחר כך אני לומד איתו גם כן, עוד פעם סדרה שנייה. הוא שומע בטלפונים את הבן שלו לירון, והוא מתקדם ולומד. תראה, בן אדם, עם כל האיסורים, הוא לא מוותר. לא על תפילין, לא על תפילה. עם כל האיסורים, הוא יכול להגיד, מה, אני רוצה לנוח, יאללה, אני לא יכול, אני סובל. לא! אתה בן של מלך, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אתה יודע כמה אתה חשוב בשמיים? כמה השם אוהב אותך. כמה השם אוהב אותך, את האישה הצנועה. אתמול דיברנו על זה, אילן, אם אתה זוכר. אתמול כן. אישה צנועה היא בת של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כמו שאמרת לי, אילן. הלבוש של האישה זה כמו פרוכת של ארון הקודש. כמה זה חשוב שאישה תעריך את עצמה, תתלבש כמו בת מלך, בת מלך, מלכי המלכים, את בת של מלכו של העולם, את לא רוסייה, את לא גויה, לא איזה אינדיאנית, שברחת מאינדיאנית ערומה, בלי ערמד, בלי כלום, אשכונאי. אבל אם את לבושה, בת מלך, עוז והדר, לבושה, ותשחק ליום אחרון. אחרי 120 את יוצאת מכאן, שמחה, את הולכת אחרי גן עדן, שרה, רבקה, רחל ולאה, עם כל הצדקניות. אתה בן של מלך עם תפילין, אתה מקבל גן עדן. כתוב שאברהם אבינו יושב על פתח גיהנום. ומי שעשה ברית מילה, מי ששומר את הברית, מי שקדוש, מי שטהור, מי שמניח תפילין, לא נותן לו להיכנס לגיהנום. אתה יודע את זה אילן, זה גם מדרש אומר. כמה זה חשוב, יהודי שיתנהג כמו יהודי, לא יתנהג כמו גוי. יש שם כל מיני תספורות כאלה למיניהם, כל מיני קעקועים כאלה שאסור לעשות, זה טוב את קעקע, לא תתנו במשרכם. כמה חשוב, אתה שומר שבת. השבת היא האות שמעידה עליי ועליך ועל כל יהודי ויהודי ששומר שבת. היא מעידה עלינו שאנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, שהוא ציווה על השבת והוא נתן את השבת והוא ברא את העולם, הוא ברא את כל הבריאה כולה. וזה, אנחנו בנים של מלך, מלכי המלכים ששומרים שבת, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. כי יש שמירה שבת, אל ישמרני. חס ושלום שנחלל את השבת. חס ושלום מה שיכול לקרות. כמה היו בעם ישראל, לא עלינו, לא עלינו שנמחקו.
שמירת שבת זה השמירה הכי חזקה שיש ליהודי. הוא שומר שבת, הוא שמור. חס ושלום מחלל את השבת, כתוב מחללי המתומת. הוא כבר לא נקרא יהודי, יוצא. אז תפילין ושבת אילן, והצניעות של בת ישראל, הדברים האלה חייבים להיות חזק אצל כל יהודי. כשהשבת נכנסת, אתה מקבל אותה בשמחה. אתה בא ואומר, בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ברינה ובצה עולה, תוך אמוני עם סגולה, בואי קלה, בואי קלה, שבת מלכתה. זה השבת. אם אתה מכניס את השבת, איזה יופי, נכנס לך נשמה יתרה. אתה נהנה עם הילדים, יושבים, אוכלים, צוחקים, יושבים ביחד כולם, את רואה את כל הילדים. לא כמו שהמשפחות לא עלינו, מסכנים שלא זכו. את רואה את הילד ההוא באוטו, הילד ההוא במועדון, הילד ההיא אצל חבר, הילד השנייה רומד במשחקים ועוד לא חזרה. יושבים אבא ואמא לבד ככה. למה? מסכנים לא זכו לטעום את הטעם של השבת. הילדים לא טעמו את הטעם של השבת. כמה זה חשוב שכל יהודי יכניס בבית את הקדושה ולא יוותר, אם זה הילדים, אם זה לאישה, גם הילדים, צריך לבקש מהם, לבקש כמה שאפשר מהאישה, כשהילדים ילמדו במקום דתי, במקום שאפשר ללמוד תורה שם, לא במקום חילוני, שלא לומדים שם לא על שבת, לא על תפילים. ולכן אני אומר, אילן, אם אנחנו נעשה את זה, בכל עם ישראל, כולם יזכו להיכנס תחת כנפי השכינה, להיות בנים של מלך מלכי המלכים, לא לחשוב על כלום, לא לחשוב על העולם הזה, על חברים, על חברות, רק הנקודה היא אילן, רק הנקודה היא דבר אחד. אני יהודי ואני בן של מלך. אני בת של מלך, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אנחנו בנים שלו, אבא לא אוהב את הבן, אבא אוהב את הבן. אבא רוצה לתת הכל לבן שלו. רק תהיה כמו הבן של מלך, אל תמרוד באבא, אל תזלזל באבא. אל תגיד לו, אבא, מה זה משנה, לא רוצה לשמור שבת, אבא לא רוצה להתפילין, אבא אני לא רוצה להתפלל, אבא לא מה זה מנחה, מה זה ערבי, אבא, אל תזלזל באבא, תכבד את אבא. אבא ייתן לך הכל, אבא ישמור עליך, וזה עם ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו, אבל תלוי בנו. ככל שאנחנו כולנו נתחזק ונתאסף כולנו ונתאחד כולנו, נשמור את השבת ביחד, נתפילין ונעשה את המצוות כמו שצריך, כמו שאבא רוצה. אם זה לא כמו שרבא רוצה, זה לא שווה. יהיה רצון אילן, אנחנו פנים לו שבשמיים, שנזכה כולנו להתחזק, וכל אחד ואחד יביא עוד חבר, כל אחד ואחד יתקשר לעוד חבר, לעוד חברה. ואם זה שלך משפחה, אם זה אמא, אם זה הבן, אם זה הבת, אם זה נישואים, לדבר עם כולם, לא מה להתבייש, הגאולה צריכה להגיע. אי אפשר לתת לרחוב להמשיך ככה. איך הרחוב נראה? מסכנים אנשים, מסכנים הבחורים, מסכנים הבחורות, איך הולכים, איך הם הולכות? מה זה באמת?